קוראים לי סגי טל, שירתתי בגדוד 50 של חטיבת הנחל, התגייסתי באוגוסט 2007. היום אני עובד בחברת נעורים רעות, שזו פנימיית יום בקיבוץ עין השופט. מאז שאני זוכר את עצמי, רציתי להיות קרבי, ולעשות העבודה בשטח, את העבודה האמיתית. מתוך מחשבה שאני יכול לשנות את זה ולגרום לזה לראות אחרת. לא באמת ידעתי שבתוך הצבא מה זה אומר, מה צרים ומחסומים ומה החיכוך עם האוכלוסייה. אפילו לא שמעתי על זה כל כך הרבה. פתאום הבנתי שכל מה שהתאמנו חצי שנה על איך להילחם במלחמה, זה בעצם לא מה שאנחנו הולכים לעשות ברוב השירות שלנו. אנחנו שוטרים בתוך העיר חברון. אני לא זוכר באיזה שלב של שהותנו בחברון היינו, אבל ל"ג בעומר היה אחרי שכבר היינו איזו תקופה. אני בעמדת השין ג', דבר שלא יצא לי לעשות הרבה מתוקף תפקידי כקשר. מרחוק, מכיוון תל רומדה, אני רואה את התהלוכה שמתחילה להגיע לכיווננו, תהלוכה של ילדים, ובגובה שלהם אני רואה שהם מחזיקים איזו בובה גדולה, שבמסורת שלנו ידוע שהם הולכים להציב אותה על המדורה, בראש המדורה, ולשרוף אותה. וככל שהם מתקרבים, אני רואה שבובה גדולה, לבושה, שחורים, מרגיש את הקלישה של עומדים לשרוף פה איזה דמות של ערבייה או משהו בסגנון הזה. כשהם כבר היו מאוד קרובים אליי, פתאום אני רואה שהבובה מחזיקה שלט, ובשלט כתוב שלום עכשיו. באותו רגע אני מבין שהם עומדים לשרוף בובה בדמות איש שלום עכשיו. וזה גם ערער אותי, גם הבנתי שכל הדברים שחשבתי, שיש גבולות ובכל זאת אנחנו באותו צד, גם זה כבר מבחינתי כבר לא נכון, ומבחינתם אני לא לגיטימי, הם היו יודעים מה דעותיי הפוליטיות, אז אני חושב שהם יכלו להחליף אותי בבובה. מה שמניע אותי לבוא ולדבר הוא מחבר את שני היבטים של להפסיק את הסבל הפלסטיני ולשמר את החברה הישראלית. אני לא רואה את זה כדבר נפרד. כשסיימתי את השירות שלי הרגשתי קורבן של המערכת, הרגשתי ששלחו אותי בשם דברים שאני לא מאמין בהם, לבצע דברים שאני לא מאמין בהם. הרגשתי שמי ששולח אותי מסרב להכיר במה שעשיתי. כשאני בא לספר לאנשים מה קורה בחברון או מה קורה ברנטיס, במקומות שבהם הייתי, מעדיפים להתייחס, מעדיפים לא לשמוע, ואם מישהו שומע, אז מבחינתו אני אולי חייל שסרח, שעשה דברים שהם לא בסדר ואולי צריך לשפוט אותי. ויכול להיות באמת שצריך לשפוט אותי, אבל אם צריך לשפוט אותי באמת בתור אחד החיילים האומנים שהגיעו לשטחים, אז כנראה שצריך לשפוט את כל חיילי ישראל.